היי חברים, רביעי שלום, מה שלומכם? אני רוצה לעשות סרטונים על טיפים מועילים. לא על דברים ענקיים, דברים פשוטים שהרבה פעמים אני רואה שאנשים עושים לא נכון. אז סרטון קצר על איך לטפל בעצמכם, לעשות איזשהו טיפול ריפרש קטן לגיטרה שלכם בבית. אוקיי? אז זאת גיטרה מרטין שלקוח קנה לפני משהו כמו 4-5 חודשים, והוא הביא אותה לטיפול סופר בסיסי, החלפת מיתרים, ניקיון קצת בקטנה. ובואו נעשה את זה ביחד, והדגש הכי חשוב שאני רוצה להראות כאן זה עניין של ההחלפת מיתרים נכונה, כי בזה תמון הרבה קטע של יציבות של סאונד ושמירה על כיוון, ואני רואה שאנשים מסתבכים עם זה. אז בואו נראה איך עושים את זה פעם אחת כמו שצריך. הצטרפו אליי, שימון הצלם שלנו. ככה, אז כמו שעשינו באופן אפ, אני קודם כל מתחיל באיזה אבלואיישן של הכלי. אני רוצה לראות שאני מחזיק כלי תקין ביד, דבר ראשון, בודק אותו, מסתכל שהכל שלם, ההדבקות, הכל פיקס, הכל נראה לי אינטקט, הכל מחובר והכל פיקס, אוקיי? הדבר הבא שאני אעשה, אני רוצה להרפות את המיתרים הישנים, אז אני מרפא אותם לפני שאני חותך. אני לא רוצה לחתוך את המיתרים כשהם מתוחים, כי זה יכול פשוט לעוף לעין או לתת איזו הצלפה על היד ולפצוע. אז ברגע שהמיתרים ממש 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 רפואיים, אני יכול להרשות לעצמי לעשות דבר כזה, לתפוס את כולם ביחד וקליק, בלי רחמים. עכשיו, עם אותו קאטר, יש גם כל מיני כלים יהודיים, אבל בינינו, עם אותו קאטר, ממש בזהירות, אני משתמש בו כליף, ואני פשוט, אני לא חותך חס וחלילה את הפין הזה, אני רק מרים אותו, עושה לו ליפט. פשוט מרים את הפינים בלי לפצוע, בלי לעשות שום דבר, לא בסדר. את המיתרים אני קושר ושם בפח, שלא ייכנס לידיים ולשום דבר, ילדים, דברים כאלה. כנ"ל באזור של המפתחות. הנעל הולך ישר לפח אחר כבוד. כמו שעשינו בסרטון הקודם, אני הזדמנות טובה לרפרש את הכלי, אז טיפה טיפה לחזק מפתחות, לא לקרוע אותם, בעדינות. אני רואה שהם בסדר, הם די מחוזקים. אני כבר מכין לי את המפתח שיהיה מוכן כבר להחלפת מיתרים. אני מסובב אותו ככה שהחור יהיה כלפיי, אוקיי? זה יקל עליי אחר כך, כשאני אעשה את ההחלפת מיתרים אחר כך, זה יעשה את העבודה הרבה יותר מהירה, במקום להתחיל לשחק עם כל מפתח בנפרד. אני עושה את הכל במכה אחת. הגיטרה הזאת היא יחסית חדשה, אז אין פה המון המון תחזוקה לעשות, אבל מה שכן אפשר לעשות זה לתת לה איזה סשן קטן של ניקיון. קצת ספרי לא משפריץ על הגיטרה עצמה אף פעם, משפריץ על הסמרטוט. גם מצד שני, והוא צריך להיות רטוב ברמה של מגבון לח, לא יותר מזה, לא נוטף. זהו, משהו כזה, ואז אני עובר על הגיטרה, על הטופ, גם את הצוואר, אני איזה צוואר ריצ'לייט, זה אפילו לא עץ, אז אין בעיה לנקות אותו, זה חומר פלסטי. כנ"ל בהדסטוק, מוריד אבק, ואז אני לוקח מגבון מתית יבשה ומוריד את כל השאריות של החומר הניקוי, וזה בתכלס מה שעושה את האפקט של הניקיון, זה היבש. אותו דבר ממשיך לכיוון הצד האחורי של הצוואר, אזור שיחסית מתלכלך הרבה, אנחנו נוגעים בו הרבה. רעיון לא רע לחטא אותו מדי פעם עם איזה חומר ניקוי. צדדים, גב, המוקף שלנו נפל וזה בסדר, ושוב פעם יבש. זהו, הגיטרה שלנו בתכלס נקייה, זה יכול לחזור למקום. שימו לב לפי הקומפנסיישן פה, הצד של הבאסים, זה למיתר B, בדרך כלל הבאסים גם יותר גבוהים.
יושב ככה, זה הכל. מיתרים, The Dario XS, מיתרים מדהימים, 0.12, סקאלה יחסית קצרה, זאת גיטרה 3/4, אז צריך טיפה לפצות עם אובי. והם מסודרים פה בזוגות, זה מתחיל מהבאסים. ככה, איך שמים את הפינים האלה? אני מחזיק את המיתר בצורה כזאת, אני מפטר מאחד, אני את זה רק עם אחד. מחזיק בצורה כזאת, נכנס עם הקצה לתוך החור, החריץ של הפין לכיוון הצוואר, ותוך כדי שאני מכניס את הפין הזה לחור, אני מותח את המיתר, אבל בלי לתת לו קינק, בלי לשבור אותו. המטרה בסוף זה שהגולה תדבק לטופ מבפנים. אני גם יכול אגב לוודא את זה, אני יכול להכניס את יד לשם ולוודא שהמיתר הגיע עד הסוף. יכול לצאת מצב שלא נעשה את זה כמו שצריך ובפנים זה ייראה במין צורה כזאת בעצם. המיתר יישב ויתקע בתחתית של הפין וזה לא טוב, כי אז אתם תתחילו לכוון ובום זה יקפוץ לכאן. אנחנו רוצים להגיע למצב שזה ככה מההתחלה. אז שוב, מחזיק ככה בכניסה לחור הקוני הזה, חריץ לכיוון הצוואר, תוך כדי שאני מכניס, אני מותח את המיתר, אבל בלי לשבור אותו, בלי קינק. וכמובן שעשינו את זה במקום הלא נכון, אבל אפשר לתקן. וככה אני ממשיך את כל המיתרים. חשוב שהחריץ של הפין יהיה ממש לכיוון הצוואר, שלא יקבל סיבוב, כי אם הוא יקבל סיבוב, דוגמה, הוא יישב ככה, אז הוא גם ימשוך את המיתר לשם, וזה לא טוב. אנחנו רוצים שהכל יהיה כל הזמן לכיוון הצוואר. כל הפעולה של המיתר, כל האוריינטציה שלו לכיוון הצוואר. מוודא שהפינים מהודקים בפנים, ואז כל המיתרים כבר מחוברים בצד אחד. עכשיו, בגיטרות מוגברות, וזה סופר חשוב, ואנשים, אני רואה, מקלקלים פיקאפים על ימין ועל שמאל, בגלל טעות נפוצה שבתום לב. חשוב מאוד להתקין את שני המיתרים המרכזיים ראשונים, את G ו-D, לתת לחץ מהאמצע על האוקף, שימח כביכול את הפיקאפ, יש פה למטה פיקאפ, שימון, בוא תראה. זה הפיקאפ פיאזו פה בפנים. הוא רכיב מאוד מאוד רגיש. ואם הוא יקבל איזשהו עיוות, איזו מעיכה לא נכונה, אז הוא יאבד רגישות באזורים מסוימים, ויהיה לו אובר רגישות באזורים אחרים, ואז אתם תשמעו שהמיתרים לא יוצאים באותו ווליום, בקיצור סרטים. איך נמנעים מזה בהחלפת מיתרים? חשוב בעצם להתחיל את הלחץ על הפיקאפ מהאמצע ולפרוס אותו לצדדים. כלומר, אם אני אתקין עכשיו ישר את הבאס, אז אני ייצור מין מעיכה כזאת. אני ייצור מעיכה על צד אחד של הפיקאפ. על הצד הבאסים של הפיקאפ, לא טוב, כי אז ייצור פה מעיכה, ואז האזור הזה יאבד רגישות כשהאוקף יחזור למצב נורמלי. כמו שסוגרים גלגל עושים את זה בקרוס, אותו דבר, רוצים שהלחץ יהיה לחץ שווה, מתחילים מהשני המיתרים האמצעיים ומתקדמים לקצוות. אז אני לוקח, מתחיל מיתר D, אוקיי? בוא תראה את הקשירה. המטרה שלנו זה לשים מינימום מיתר, ושתהיה לו מין קשירה, שבעצם מייתרת הרבה ליפופים ומחזיקה כיוון כמו שצריך. אז בוא תתקרב, אני מכניס את המיתר כאן לחור, מוציא אותו, משאיר מין בטן כזאת, לא הרבה, אוקיי? כזה, סיבוב, סיבוב פרסה מתחת, רואים? יוצר קינק, וזהו, זה כבר נעול בתכלס, וזה יהיה ממש נעול. תסתכל איך הוא דורך לעצמו בעצם על הרגל. זה יהיה ממש נעול כשאני אסובב. ואז אתם יכולים לראות שיש פה ממש ממש מעט קריחות. ככל שיש יותר קריחות, more likely לצאת מכיוון, כי יש יותר מה שיתדק, יש יותר מה שיהיה לו חופש. ככה יש לך ממש מינימום קריחות, קשירה, הוא בעצם דורך על עצמו, ונגמר הסיפור, הדבר הזה לא יוצא מכיוון. חותך,
שם את זה בצד, זה תכף ילך לפח. אז התחלתי ממיתר D, אני עובר למיתר G. same story. מכניס, בטן כזאת, סיבוב, צורה כזאת. ככה זה נראה. אוקיי? ומסובב. לא צריך 3,000 קריחות, וגם לא צריך את כל האורך של המיתר. החברה נותנת לכם עוד איזה 30 סנטימטר, 40 סנטימטר של אקסטרה, מיותר. מיותר, לא באמת צריך להשתמש בזה. וחותך. שעריות בצד. עובר למיתר חמישי, אותו דבר. אני פשוט ירוץ הלאה כדי שזה יהיה מהר. שיבוש הזה בפסט פורוורד. ומיתר שני. עכשיו, המיתרים הדקים, אני נוהג לעשות משהו אחר, בגלל שהם חלקים ולא עם קריחות ויש להם פחות גריפ, אני גם נותן בטן כזאת. בוא תתקרב. עושה את אותו סיבוב, אני עושה פשוט פעמיים או שלוש. אני יוצר מין צמה. בקטנה, צמה של שלוש קריחות, לא צריך יותר מזה. שלום. כבר איתך. וחותכים. אז בסוף נשארנו עם מיתר שישי ומיתר ראשון. נעשה את השישי. ראשון, בטן, 2-3 הכנסות מהסוג הזה. זהו, ברגע שהוא מסתובב, הוא לא זז יותר. כל השאריות, מיוחד חבר'ה, למי שיש ילדים, בעלי חיים, עצמכם, אתם לא רוצים שיכנס לאף אחד לרגל, זה כואב מוות. זהו, ואז אנחנו חוזרים לרגע הזה שבו אנחנו מוודאים שכל הפינים מוכנסים עד הסוף. אני מוודא את המרכוז של המיתר שהוא יושב נכון על האוכף. שהמיתרים יושבים נכון, בספרדינג נכון. אין איזה מיתר שמחליט לקחת ימינה מדי, שמאלה מדי. אוקיי? בהזדמנות זאת אני אתן גם איזה כיוון צוואר קטן. די דומה למה שעשינו בסרטון הקודם, ואז כיוון. כל פעולה שאני עושה אני מסיים בלוודא שהפינים מוכנסים, כי יש להם נטייה בהתחלה קצת להשתחרר. אני נותן סטרצ'ינג, ארבע אצבעות, תופס את המיתר ובלי רחמים נותן לו מתיחה. בעצם מוציא את הגיטרה באופן יזום מכיוון.